teams, okay? די, אני כוח לראות כדורגל שוב פעם. תראי את השעת. נשאר עליו. אז תקום. אין לפעמים. די, באמת שאין לי כוח. גם כאילו, למה? למה? יש להם גרביים על הברך. כאילו, מה? נגיד לך, אני מתושב שצר. אבל אין מצב. גם הניצחון האחרון של מכבי על ביתר, ועד אחת הדרך. זה אנחנו? זה יוצא... 1-0 לנו אבל? מה זה תורג? נוסע למידש בצורה מצוינת, נוסע לשמות, דור מיכה הולך כל הזמן יחד עם יואב. הנה! שומעים כלום. לא, נראה, אני יושבת עליו.